אני אבי, אני בונה רהיטים, אני נגר. אני משה, אני אוהב ברזל, ואני רתח. אני אלון, אני צובע בתים, ואני צבא. אני אופר, אני מייצר חלונות, ואני... אני! אין שם, מקצוע בלי שם. לכל אחד יש משהו אחר. זגג, איש אלומיניום, אלום משה, אלום צ'יק. אופר, אופר מהחלונות. מבאס. אלפי יצרני חלונות מסתובבים שנים בלי שם. מבאס. עזרו לנו למצוא שם, ואולי תזכו בזוג כרטיסי טיסה לברצלונה. אלוג'י, חלונות שעושים את העיצוב.